בחודש השלישי, לסד בני ישראל מארץ מצרים. ביום הזה באו מדבר סיני, וייסעו מרפידים, ויבואו מדבר סיני, ויחנו במדבר. ויחן שם ישראל, נרד ההר, ומשה עלה אל האלוהים. ויקרא אליו אדוני מן ההר לאמור כה תאמר לבית יעקב ותגד לבני ישראל אתם ראיתם אשר עשיתי למצרים ואעשה אתכם על כנפי נשרים ואביא אתכם אליי ועתה אם שמוע תשמעו בקולי ושמרתם את בריתי והייתם לי סרולה מכל העמים כי לי כל הארץ ואתם תהיו לי ממלכת כהנים ורועה קדוש אלה הדברים אשר תדבר אל בני ישראל.